מאבד? מאבד. גם קולמן מאבד. אליהו עכשיו, 4-2, אליהו עם הגויאבה, והפועל ירושלים עם 6-0 מתחילת המחצית תוך 3 דקות. קודם כל, אף פעם אין פה משחקים קלים בחיפה, ואנחנו יודעים את האופי של הקבוצה השנה, קבוצה מאוד אגרסיבית, ובאנו מוכנים לזה מנטלית עד כמה שאפשר. בסופו של דבר התכוננו למשחק הזה אימון אחד, תקופת משחקים מאוד עמוסה, ואנחנו צריכים לדעת להתמודד עם זה. ואני שמח שידענו לצאת פה היום עם ניצחון, למרות השלושה משחקים שיש לנו בשישה ימים ועוד שניים שהיו לנו בשבוע האחרון. שבע לזרוק, רולן, חמש לזרוק, רולן, שתי שניות, רולן, צד נקודות על הבאזר, אי-ג'יי רולן. לא מאמין לך. תראו, אני אמרתי לשחקנים אחרי המשחק, כמו שכבר דיברנו על זה בעבר. חלק מהם זה באשמתם, וחלק מהם זה לא באשמתם, שאנחנו שנה שעברה זכינו באליפות. וקבוצה שזוכה באליפות צריכה להבין שיש לה מטרה על המצח. וכל אחד רוצה להיות בקבוצה אלופה, וכל אחד רוצה להיות בקבוצה טובה ובחירה, וגם הרבה רוצים להיות בהפועל ירושלים. וכל משחק שקבוצות באות לשחק נגדנו, הם תמיד, באופן טבעי יש להם פחות מה להפסיד והרבה מה להרוויח, והן נותנות את הכי טוב שהן יכולות. וכולם אגרסיביות. אין הבדל בין מכבי חיפה לקבוצות אחרות, כולם באים ומשחקים חזק, ומה שמשנה זה אנחנו, בהרבה מקרים. ואנחנו צריכים לדעת, זה נכון, ואני מסכים עם הדברים שליאור אמר, וצריך לקחת בחשבון גם שהשחקנים בני אדם, ועדיין, המשחק הזה מסתכם בכמה דברים, ב-21 ריבון התקפה של חיפה, וב-20 עיבודי כדור שלנו. אז בוא נגיד שלא לכל דבר אתה יכול להתכונן באימון אחד יום לפני המשחק. ועדיין, שחקנים מנוסים, ואנחנו יודעים מה אנחנו רוצים לעשות, ויש עניין של רמת ביצוע. ואנחנו צריכים פשוט ללמוד לבוא מרוכזים לכל משחק.